שמחים לארח את דוקטור יחיאל שבי, שלום לך. צהריים טובים, ינקלה, מה שלומך אתה? צהריים טובים, יחיאל המזרחן, ואנחנו חוזרים איתך, שוחחנו עכשיו על הבג"ץ בעניינים מאוד מאוד נקודתיים, שהם רבים, אבל אנחנו חוזרים איתך לדבר קצת על הנושא של האסלאם, והמתקפה הכוללת על ישראל מכל החזיתות, לפני שאתה מתחיל להגיד את המשנה שלך, אנחנו רוצים שוב לפרגן ליוסף, יוסף אנרגיה, משדר בחסות יוסף אנרגיה, תדלוקים חכמים למערכות חירום סולר איכותי, שירות 24/6. אתם יכולים להיכנס לקישור לוואטסאפ שנמצא מתחת לנגן, תשלחו לו הודעה, הוא מאוד ישמח, תקבלו בדיקת סולר חינם בהזמנה של מילוי. וזו הזדמנות שלנו לפרגן למי שהולך איתנו ותומך בערוץ הזה, הערוץ היחיד, כמו שאמר אבי וייס, שאפשר לשמוע מה באמת קורה אין מילים. טוב, יחיאל, אנחנו איתך, בבקשה. זה יפליא אותך, אני גם דמי רותח עכשיו על כל מה שקורה בשדה תימן, וחשוב מאוד להבין, דברים קשורים אחד בשני. יש היום ברית לא כתובה בין הגורמים האסלאמיסטים הקיצוניים, כל אותם אלה שמקדמים את ההשתלטות על נחלות בגלובוס, נחלות שבעבר היו תחת שליטה אסלאמית, ושרוצים להפיץ את התרבות האסלאמית ואת השלטון האסלאמי לכל רחבי העולם, לבין גורמים רדיקליים שמוגדרים ליברל פרוגרסיביים, שהם חושבים שישנם המון קורבנות בעולם, הקורבנות האלה בעיקר מגיעים ממיעוטים, אוכלוסיות מגדריות כאלה ואחרות, להט"בים, אוכלוסיות של מיעוטים שחורים, מוסלמים, כאלה שלא הייתה להם את ההזדמנות להצליח בחיים, ומה שעושים כל אותם גורמים ליברל פרוגרסיביים, הם מנסים למחוק את הגבולות בין האוכלוסיות השונות בעולם. בין היתר, אצלנו זה בא לידי ביטוי, על ידי זה שאומרים, הנוח'בות האלה, המטורפים האלה שבאו ופגעו ורצחו את האחים ואת האחיות שלנו, התנעללו בהם, התנהגו איתם בצורה הקשה ביותר, הם ככל הנראה פעלו בגלל שהם היו במקום שהיה חשוך מבחינה אידיאולוגית, חשוך מבחינה דמוקרטית, חשוך מבחינה רעיונית, ולכן אנחנו צריכים לדון אותם לכף זכות. זה מועצת הטרלול העולמית, שאנחנו רואים אותה גם עם האמירות של קמאלה האריס, שהולכת להיות ככל הנראה נשיאת ארצות הברית, אם לא יהיה איזושהי... תרגיע עם קמאלה, תרגיע, אנחנו לא כל כך מהר הופכים אותה נשיאה. אז קודם כל היא הולכת להיות נשיאה בפועל. היא הולכת להיות נשיאה בפועל מכיוון שג'ו ביידן... אתה מדבר עכשיו, עד לבחירות. עכשיו, עד לבחירות יש לנו חצי שנה. 6 חודשים קשים מנשוא, שאנחנו שמענו מה בדיוק התפיסות שלה, מה העמדות שלה. יש כאלה שאומרים היא נשואה ליהודי. נכון, היא נשואה ליהודי, והיא גם אוהדת ישראל, זה לא שולל מזה שהיא אוהדת ישראל, אבל היא אוהדת ישראל עם תפיסות שזהות פחות או יותר לשלום עכשיו ולמרץ, ומשם זאת הפוזיציה שהיא מנהלת את המעצמה הגדולה הזאת, זאת הפוזיציה שאליה היא רוצה למשוך את ספינת הדגל שאנחנו תלויים בה עד מאוד, ועל הדברים האלה שווה לדבר לא מעט ולקשור אותם לכל מה שקורה עכשיו בלבנון, בטורקיה, באיראן, בכל החזיתות שפרוסות סביבנו. איך אתה רואה היום את היחסים של ישראל וטורקיה לאור האיומים האחרונים של ארדואן? אז תראה, ארדואן לא הסתיר את התפיסות שלו, התפיסות האסלאמיסטיות הרדיקליות שלו, הרי הוא חלק, הוא בשר מבשרה של תנועת האחים המוסלמים העולמית, הוא לא הסתיר את זה ממש במפגש הראשון שהיה לו בדבוס, בכנס הכלכלי העולמי, עם נשיא מדינת ישראל שמעון פרס, הוא בא והטיח בו עוד בזמנו, לפני קרוב ל-15 שנה, הוא הטיח בו במילים בוטות, שישראל היא כוח כובש, ישראל פוגעת בעולם, ישראל היא כוח מדכא קולוניאליסט, שאין לו קשר למקום הזה בכלל, לארץ ישראל, או למה שהם מגדירים דר אל אסלאם. עכשיו, מי שהיה חכם, והכיר את התפיסות של האחים המוסלמים, היה צריך להבין שהנה עכשיו המסכה הוסרה,
מעל פניהם של השליטים הללו, השליטים ששולטים מכוח התפיסות האידיאולוגיות הפונדמנטליסטיות, ואגב אין זה משנה, בין אם מדובר בתפיסות פונדמנטליסטיות סוניות, או בתפיסות פונדמנטליסטיות שיעיות. אנחנו רואים שאין הבדל בין התפיסה של ארדואן לגבי מדינת ישראל, ביחס למה שתופסת את מדינת ישראל ממשלת האייתולות של הרפובליקה האסלאמית של איראן. לא לחינם יש ברית בין קטר לבין ארדואן, ובין קטר לבין איראן. המשולש הזה, משולש הרשע הזה, שאליו גם חוברת כמובן גם הנהגת אל-קאעידה ודאעש, שאנחנו יודעים שארדואן תמך בהם בדרכים כאלה ואחרות, אם מעל השולחן ואם מתחת לשולחן, כל הדבר הזה חובר נגדנו, מכיוון שהמשטרים הללו, הן של טורקיה, הן של איראן, הן של קטר, שמתדלקת את צינור התעמולה החזק ביותר בעולם, אל-ג'זירה, כל הצינורות הללו, צינורות הנשק, צינורות העטפה, הצרת דרכה של ישראל בקרב כל מיני גורמים בעולם, גורמים כלכליים חזקים בעולם, כל אלה נועדו לפגוע בעולם המערבי, לפגוע בתפיסות שמובילה אותם ארצות הברית, ושמבחינתם הזרוע הארוכה שלה במזרח התיכון היא ישראל. אני רואה את ארדואן היום מתקלף מכל המסכות שלו, מכיוון שהוא נמצא במצב מאוד מאוד קשה במדינה שלו, יש אינפלציה שגואה שם, יש שם ירידה משמעותית בכוח של הממשלה הטורקית לנהל את המדינה, יש שם מחסור בהמון המון מצרכי יסוד, מה שנקרא, יש אוכלוסיות שלמות שם שנפגעות מבחינה כלכלית, והדבר הקל ביותר מבחינתו זה להניף את הדגל האנטי-ישראלי וללכת איתו קדימה, אני רואה המון איורים שרואים את ארדואן רוכב על סוס לבוש בשריון כמו של הטורקים העות'מאנים ששלטו בכל רחבי המזרח התיכון, הוא נושא הנס והדגל של האחים המוסלמים. הוא לא עושה את זה רק. יחיל, גם במלחמת העולם השנייה, המדינות שהיו במצב כלכלי גרוע, אז תמיד נוח לצאת למלחמה, ואז יש איחוד בפנים. אני רוצה רק לציין דברים שאמר פה דוקטור אפרים ערערה מקודם. הוא אמר שארדואן, שהוא קורא לו ארדוגן, כנראה שם קוראים לו כך, שארדואן הוא בכלל רואה את עצמו כהראש העתידי של החליפות שתשתלט על העולם, ובעצם כל התקופה שהם היו כאילו מערביים וכאילו חברים, זה בגלל שזה פשוט שלב בדרך כדי להרדים אותנו. אבל תרשה לי לפנות אל הצופים שלנו בבית, רגע אחד, שקודם כל, אם אנחנו מסתכלים למטה, אז מוזמנים לעשות לנו לייק, כן? מקוששים לייקים, אנחנו אוהבים שעושים לייק, כי אז עוד צופים רואים את השידור. ואיילת שואלת, האם בסוף לא תהיה התנגשות, האם תהיה התנגשות בין האסלאם הקיצוני והפרוגרס? כי מצד אחד אתה אומר שהם מתדלקים אחד את השני, מצד שני כשהאסלאם יהיה חזק, הוא פשוט יחסל אותם. אנחנו מכירים את כל הקריקטורות המשעשעות על הלהט"בים שתומכים באסלאם ומגיעים אז האם תהיה התנגשות ומתי להערכתך אנחנו כבר נזכה לראות משהו כזה? אז קודם כל כתוב בתנ"ך, הוי המתאבים אל יום השם והוא חושך ולא אור, כן? וזה מופיע כמה וכמה פעמים בווריאציות כאלה ואחרות, אם זה במלאכים, אם זה בישעיהו. יום השם זה לא יום שהוא יום פשוט, ההתנגשות בין הציביליזציות האלה, בין הציביליזציה המערבית לבין הציביליזציה האסלאמיסטית, או בין הציביליזציה הליברל פרוגרסיבית לבין הציביליזציה השנייה, היא לא תהיה דבר פשוט לעולם. עכשיו אני אגיד איך אני רואה את הדברים הללו. אני רואה עכשיו את כל הבחירות שהיו באירופה, שבמסגרתן במדינות רבות עלו גורמים ימניים לאומיים שרוצים להתנער מכל הבוקה ומבולקה הזאת שהליברל פרוגרסיביים הביאו ליבשת. הם רוצים להתנער והם רוצים לבוא ולשמור על הצביון האירופי הנוצרי, כפי שהיה במדינות היבשת, ברוב מדינות היבשת. הם היום מרגישים גוואלד, הם יוצאים ממש מכה כנגד מיאוס
כנגד כל מה שקורה ביבשת, הם רואים את אירופה משתנה לנגד עיניהם. עכשיו זה רק שלב אחד מקדים. כאשר הגורמים הללו יעלו לשלטון ביותר ויותר מדינות, יהיה להם בעיה קשה, בדיוק כפי שעובר שלטון הימין במדינת ישראל. מדוע? מכיוון שבכל רחבי העולם המערבי, מי ששולטות אלה חונטות שמחזיקות בכל מוקדי הכוח. הכוח המרכזי הראשון הוא הממסדים הביטחוניים. הממסדים הביטחוניים במדינות המערביות נשלטים על ידי גורמים שמה שהם רוצים לעשות זה לכבות את האש, רוצים להקטין את גובה הלהבות. הממסד השני שבו הם שולטים זה הממסד המשפטי, שעל פי התפיסת עולם שלהם הם מנסים להרגיע כמה שיותר, למחוק את הגבולות בין האנשים, לנסות ליישר את העולם ולהפוך את כולם לשווים. כמובן שאנחנו משחקים במגרש שבו יש זאבים רצחניים, ויש כבשים שאומרות בואו נהפוך את כל העולם לצמחוני. זה לא יקרה. הזאבים האסלאמיסטים האלה הולכים לעלות. מגזרים נוספים זאת האקדמיה, שמוחקת את כל העניין של גאווה לאומית, וכמו שאצלנו אנחנו רואים את מה שקורה בישראל, ספר התנ"ך הופך להיות ספר ריק, זה אות ריקה מתוכן, זה התקשורת, ששם תמיד מנסים להרגיע ולעשות את כל אותם אנשים שרוצים לצאת החוצה ולהילחם ברוע, ואנחנו רואים מה קורה בשדה תימן, זה חבירה של גורמים שלא מדווחים בתקשורת הכללית, לבין גורמים בממסד הביטחוני שבאים ומנסים לפגוע בכל אותם חיילי מילואים, ומהצד השני אנחנו רואים את הממסד המשפטי. אז יש לנו את האקדמיה, את התקשורת, את כל הפקידים הבכירים במשק, שגם הם מתמנים בינם לבין עצמם בכל מיני ועדות איתור, ששם בוחרים גורמים מקצועיים או אנשי מקצוע, דהיינו אנשים שלא מגיעים מההארדקור של השמרנים. אני רואה שהדבר הזה יקרה גם באירופה, וכאשר זה יקרה, המדינות האירופאיות תצאנה נגד כל אותה תנועה עממית של אנשים שרוצים להחזיר את הלאומיות למדינות האירופאיות, ושם הם יחברו, כל אותם חונטות יחברו וישתפו פעולה עם הפונדמנטליסטים האסלאמיים, עם כל הגורמים המהגרים במדינות הללו. אנחנו לא נראה את המדינות יוצאות כנגד המהגרים. לעניות דעתי זה יגיע לכדי מלחמת אזרחים, שבה האזרחים ינסו לתפוס את השלטון וינסו לפעול בעצמם כנגד כל אותם פונדמנטליסטים אסלאמיסטים שהם מבעירים את הרחובות. אנחנו נראה שיש שם מיאוס וגוואלד בקרב האוכלוסייה האזרחית. אגב, דבר שאני חושב שהולך לקרות גם בישראל. אני חושב שכל הטרללת הזאת שפוקדת את הפרקליטות הצבאית הראשית, את השלטון היועמ"שית, או זה לא רק היועמ"שית בעצמה, אלא זה כל הפקידות שהתפיסה שלה היא תפיסה שאנחנו צריכים להרגיע, שהם מסכנים, ושאנחנו צריכים לבוא ולהיות חלק מהעולם המערבי. הרי מה זה כל הנושא של להיות חלק מה-OECD? מה זה להיות חלק מה-OECD? זאת אומרת שאנחנו מקבלים עלינו כמדינה, בכל גורם שאנחנו, בכל מקום שאליו אנחנו מכניסים את התפיסות האלה, את התפיסות הליברליות, שמי שמניף אותם זה האיחוד האירופי, הוא זה שמניף את הנס הזה במה שנקרא בשיא הכוח. זה לנסות ולטשטש, זה לנסות לתת אפליה מתקנת לאוכלוסיות שלא תורמות, אוכלוסיות שלא משרתות, אוכלוסיות שמסתכלות על מדינת ישראל כעל מדינה קולוניאליסטית במרחב. אני חייב לתת איזשהו סיפור קצר. הייתי בזמנו דובר משרד התקשורת, ובעברי גם אני מדריך טיולים. יום אחד אמרה לי המנהלת משאבי אנוש, תקשיב שבי, בוא תחסוך לנו את המדריך, אתה יכול לקחת על עצמך את הדרכת הדרך עד לאילת? אמרתי לה בשמחה. הגעתי לקומראן, בקומראן אני מדריך על כל מה שהיה בתקופת הבית השני, האיסיים, אחד המקומות החשובים מבחינת התפיסה האיסיית, שרצתה מה שנקרא להתנתק מהבלי העולם. ואז מגיעה אליי הסגנית של היועצת המשפטית, שמה היה פדיה. והיא אומרת לי, שבי, אתה לא מדייק. אמרתי לה, למה? היא אומרת לי, עד עכשיו דיברת מפוזיציה. אמרתי לה, מאיזה פוזיציה אני צריך לדבר? היא אומרת לי, אתה צריך לדבר גם על ההיסטוריה הפלסטינית של קומראן. עכשיו, כל חכם יודע שאחרי חורבן בית שני,
השמדת העצים, לא היה שום דבר תמורה. אבל אני צריך לשנות, זה כמו לראות את ג'ורג' וושינגטון בצבע אדם שהוא אפרו-אמריקאי, או כמו שאני מסתכל ואני אראה את ג'פרסון, תגיד שהוא לי, אדם עם העיניים... מה ענית על השטויות האלה? אני חייב לומר לך שאני בהתחלה חייכתי, ואז היא אמרה לי, אני רצינית, והרגשתי את הכאב החד בבטן. אמרתי, עד לאן הם חדרו? כמובן שלא שתקתי, אומרים, דע מה שתשיב לאפיקורוס. אז השבתי לה כגמולה, אבל עצם העובדה שהיא יכולה הייתה להעלות טיעון כזה, ושאני בתוך תוכי חששתי בתוך תוכי, אני מדמיין מה קורה לכל אותם אנשים, שהם לא באים, מה שנקרא, הם לא לובשים את אותם מדים של הדיפ סטייט, ומרשים לעצמם לחשוב אחרת, או לחשוב כמו שחשבו האבות המייסדים של המדינה הזאת. אני אומר, זה לא משנה אם אתה מזרחן, או אם אתה פובליציסט, או אם אתה איש תקשורת, או אם אתה פקיד בכיר. אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה על אופיו של העולם. מדינת ישראל היא מיקרוקוסמוס למה קורה עם החלשים. אנחנו במשחק הזה החלשים. אנחנו עוד לא הגבנו על מה שעשו לנו במג'דל שמס. אנחנו מגיבים על פי כללים מדודים וברורים, שאבוי לנו אם נסתה מהם, כי אם נסתה מהם אנחנו קוראים לעצמנו את בעלות בריתנו החשובות כאויבים. תראה לאן הגענו. ולפני שאנחנו ממשיכים, יחיאל, ברשותך, אני קודם כל קורא לצופים שלנו לתמוך בנו. תראו, מתחת לנגן יש אפשרות להצטרף ליחידה. היחידה זה האנשים שמחוברים לערוץ ואוהבים את התכנים ששומעים בו. מי שנרשם ליחידה, יש כל מיני פעילויות מיוחדות, אקסקלוסיביות לחברי היחידה. למשל, יש בקרוב זום עם אליהו יוסיאן, שאתם מוזמנים להשתתף, לשוחח איתו. אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו ליחידה, מוזמנים לתמוך בערוץ, או לפחות לעשות לייק, זה לא עולה כסף. זה הקל ביותר, וזה פשוט, ובאמת אתם שומעים פה דברים שקשה לשמוע במקומות אחרים, עד בלתי אפשרי. אם אנחנו הולכים לאירוע שהיה עכשיו, והתייחסנו אליו בשדה תימן, שאנחנו מקבלים שם עדכונים, אני לא יודע, נכונים, שעצרו שם 2 חיילים. טוב, אנחנו חוזרים אליך, שבי. רגע לפני שאנחנו נפרדים ממך, לאן הדברים האלה הולכים? מה? למה? אני מרגיש יותר מדי קצר. אוקיי, אנחנו איתך. אז אני אגיד לך, מה אני חושב שצריך לעשות. אני חושב שהראשית אנחנו צריכים להפנים שאנחנו חלק ממלחמה גלובלית. בראש ובראשונה, שאין לנו משחק מול החמאס, אין לנו משחק מול איראן ובנות בריתה. יש לנו מאבק אדיר מול כוחות קשים מאוד, הייתי מגדיר אותם כוחות רשע, שחלק מהמאבק הוא כמובן גם מאבק כלכלי, בין רוסיה, סין, איראן, צפון קוריאה, לבין הציר המערבי, הציר השפוי, שאליו רוצות להצטרף גם ערב הסעודית, עד לא מכבר, מדינה שתדלקה את אל-קאעידה, שממנה מה שנקרא יצא דאעש, מדינות כמו בחריין, מדינה כמו האמירויות, השלטון הירדני, כל הציר הזה שמוביל את השפע מהודו, בואכה סעודיה, בחריין, האמירויות, ירדן, ישראל, וייצוא הגז וייצוא הסחורות מערבה לכיוון אירופה, דרך קפריסין ודרך יוון, כנגד אותו ציר שמובילה אותו המדינות האחרות, שעליהם חברו גם כמובן קטר וטורקיה. טורקיה גם יש לה המון אינטרסים בסיפור הזה, גם מכיוון שהשפע לא עובר דרכה, גם מכיוון שהיא חלק מהציר של האסלאם הפונדמנטליסטי. אנחנו צריכים להיות מאוד חזקים, ובמכות שאנחנו נותנים, אנחנו צריכים להכות את האויבים שלנו עם חיוך. צריכים להכות אותם עם חיוך, מתוך אחדות ישראל. מה זה אומר עם חיוך? עם חיוך זה אומר שאנחנו לא צריכים לאבד את העשתונות, כאשר המדינה פה תבער. אנחנו צריכים להבין שאנחנו חלק מתקופה.
מאוד מאוד משמעותית בתולדות העולם. ואנחנו הפכנו להיות הפרונטיר, אנחנו קו החזית. אנחנו קו החזית לפה מתנקזים ממש כל הרוע וכל הטוב. עכשיו, אני לא מסתכל על החבר'ה שנמצאים בדיפ סטייט כעל אנשים רעים. אני אומר לך את זה מכל הלב. אני יודע ששם הרבה אנשים טובים, שעל פי תפיסת עולמם, הם מנהיגים את העולם לכיוון חיובי. הם שוגים, הם טועים, אבל הם אחים שלי. אבי לפני 29 ימים נפטר, זיכרונו לברכה, ובשיחה האחרונה שהייתה לי פה, תודה רבה, בשיחה האחרונה שהייתה לי פה, כן, זה גם בא לנו בהפתעה, הוא היה סך הכל בן 69, והוא פשוט עבד לנו ככה, מה שנקרא, עבד לנו מהר, והוא אמר לי דבר מאוד חשוב. הוא אמר לי, תקשיב, כשאתה בטלוויזיה, כשאתה ברדיו, כשאתה מעביר את הדברים שלך מול סטודנטים או מול מתנדבים, או כל מי שאתה פועל בזירת ההשפעה, תקפיד לדבר על אחדות ישראל. אנחנו צריכים להבין שאנחנו שונים אחד מהשני, והשוני הזה שקיים בינינו כעם ישראל, השבטיות הזאת, ה-12 השבטים שמרכיבים אותנו, זאת העוצמה שלנו. וכן צריך לשמוע את האחר, וכן צריך לתת לו זכות ביטוי. זה לא אומר שצריך לקבל את דעתו, אבל זה אומר שאנחנו צריכים להבין שכל אחד תורם לעוצמה של המדינה הזאת. כל אחד תורם לעם הזה. ואני אומר באמת ברוחו של אבי, אנחנו צריכים לפעול בחיוך כאשר אנחנו מכים את האויבים שלנו. לא יכול להיות מצב שבו החיזבאללה פוגע, בכוונת מכוון אגב, במגרש כדורגל, משמיד לנו ילדים, בכוונה דווקא באותו יישוב דרוזי, בשביל ליצור בינינו בקיעים, בשביל ליצור בינינו מחלוקות, ואנחנו עדיין מנסים לחשוב מה תהיה תגובה מידתית. זה לא יכול לקרות במדינה כמו שלנו, שנמצאת כבר 10 חודשים מחוץ לכל מסלול נורמלי. אנחנו צריכים להכות בהם קשה, ואנחנו צריכים להישמר, לא לשפוך את התינוק עם המים. כמה שאני רוצה להכות חזק בחיזבאללה, אני לא רוצה להרוס את מדינת לבנון. אני רוצה לשמור על הגורמים ששונאים את חיזבאללה, שנמצאים תחת מרותו, שסובלים תחתיו, וקצים באופן שבו הוא הופך את לבנון היפה לחלק מהציר השיעי האיראני הפונדמנטליסטי. אני רוצה לשמור עליהם בתוך המערכה הזאת, ואני רוצה שהם יהיו אלה שישחטו בסופו של דבר את החיזבאללה, שהם יעשו את העבודה. אני רוצה להכות את חיזבאללה. כן? א', תודה רבה לך. ב', אני אשתף אותך במשהו קטן. כשאני הולך לניחום אבלים, לא משנה איפה, תמיד אני שואל את האבלים, ספר לי משהו על אבא שלך, שניקח אותו איתנו אחרי זה לחיים ונלמד ממנו משהו. אז אתה סיפרת לנו משהו נהדר על אביך. שוב, משתתפים בצער המשפחה, ותודה ששיתפת אותנו ולמדנו ממנו משהו לקחת איתנו. תודה רבה לך, ונפגש בשמחות כמו שאומרים. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.